אז היום אנחנו נדבר על לקות שפה התפתחותית, או בשמה השני DLD. DLD זה מצב שבו ישנם קשיים בשימוש והבנת השפה, שהיא חלה בעיקר אצל ילדים בגיל הילדות והיא נמשכת עד לגיל בגרות. ללקות יש השפעה על אינטראקציות חברתיות, הבעת רגשות, תחומים לימודיים שונים בבית ספר וכדומה. 5 עד 10% מהאוכלוסייה לוקים ב-DLD, והשכיחות גבוהה יותר בקרב בנים. בתקופה הקדומה. נו כבר אילי, תכף נגמרת השנה. היכולות הלשוניות של ילדים בעלי לקות זו הוא נמוך יותר משל ילדים עם התפתחות תקינה בפער של יותר משנה. אז כיצד בעצם הלקות באה לידי ביטוי? זה יכול להיות טעויות רבות בתחביר משפט, ילדים שיש להם את הלקות חווים קשיים בשימוש תקין בתחביר, לדוגמה הם יכולים להגיד הוא משחק בחוץ במקום הוא שיחק בחוץ, בעיה של זמנים וכדומה. יכול להיות קושי בצלילים, ילדים שיש להם DLD נוטים להשמיץ צלילים או להשתמש באופן שגוי, לדוגמה הם יכולים להגיד קלק במקום חלק, להחליף אותיות. בנוסף, אוצר המילים אצל הילדים עם DLD עלול להיות מצומצם יותר מילדים אחרים בני גילם. אופן רכישת המילים עשוי לקחת זמן רב יותר, וגם הפקת המילים הראשונות עלול להיות עיכוב שפתי. בנוסף לזה, לוקח להם זמן רב יותר ללמוד מילים חדשות, לזכור אותם ולשנן. מעבר לזה, יכול להיות קושי בשמירה על נושא שיחה, קושי בהבנת משפטים ארוכים, לספר סיפורים, לחלק מידע עם מישהו, לשיים רגשות, כל זה דברים שבאים לידי ביטוי בלקות. קדימה, כולם סיימו, אני רוצה להמשיך. נו מה, אתה עיוור? מה נראה לך שאתה שקוף? כולם סיימו? כן. אילה, אם לא הספקת, תעתיק מנעמה. אז ל-DLD יש גם השפעות לימודיות, גם מבחינת שיום, קשיים של שיום ושליפה, גם קשיים בהבנת המבנה המורפולוגי של המילה, ליקויים פונולוגיים, קשיים במשמעות מטאפורית, הסקת מסקנות, גמישות מחשבתית, קשיים בהפשטה מילולית, ובעצם כל זה משפיע על גם על ההתנהלות היומיומית של הילדים בגן. למשל, מבחינת מפגש, אז לפעמים הילדים לא מבינים את המסר של הגננת, הם לא מבינים, קשה להם בעצם להשתתף במפגשים, והם תופסים את התוכן בצורה שונה, כי הם לא מבינים את המילים של הגננת ואת מה שהיא מעבירה, וכך גם התקשורת מול הצוות המחנך. קשה להם בעצם להעביר את המסרים שלהם לצוות, קשה להם לפעמים לקבל את ההוראות של הצוות ואת הבקשות שלו, וגם יש השפעה במשחק בין הילדים בעצם שלוקים ב-DLD לבין שאר הילדים. הם לפעמים לא מבינים אחד את השני במשחק ולא מבינים את ההוראות של המשחק, כי באמת קשה להם בגלל כל הקשיים שלהם בשפה. אז ללקות יש גם השלכות חברתיות רגשיות. ילדים בעלי DLD יכולים להיפגע בהתפתחות שלהם בכמה מישורים. לילדים יכולה להיות קושי בהבעה עצמית רגשית. זה קושי שעלול ליצור ביניהם ובין הסביבה שלהם קשיים כתוצאה מחוסר תקשורת תקינה. בנוסף, הילדים עלולים להבין באופן שגוי את הסביבה, וכך עלול להיווצר אצלם מתחים וקשיים ביניהם לבין הסביבה שלהם. לדוגמה, כשילד מפרש באופן שגוי התנהגויות או מצבים חברתיים, אז היכולת שלו לפתור בעיות חברתיות נפגעת. זה בעצם מצב שיוצר קשיים חברתיים בקרב הילד. במשחק סוציו דרמטי, כשהם יכולים לשחק עם חברים, אז ייתכן קושי חברתי, או שאותם ילדים יעדיפו פשוט לשתוק. ברור שניתן.
יש עוד השלכה על ילדים עם לקות DLD, שהיא באה לידי ביטוי באינטראקציה שלהם עם מבוגרים, וזה יכול להתבטא בסירוב לשתף פעולה, סירוב לתקשר באופן מילולי. יתרה מכך, רוב הילדים מתמרדים נגד הכללים והמוסכמות המקובלות בסביבה, וכתוצאה מכך הילד עלול להיחשף באופן מועט יותר לשפה, וההתפתחות השפתית שלו עלולה להתעכב. אז יש כמה דרכים שבהם הצוות החינוכי יכול לפעול כדי לקיים את הילד בעל הלקות השפתית. הדרך הראשונה שהם יכולים לעבוד זה לעבוד בשיתוף פעולה יחד עם הורי הילד, הצוות החינוכי יחד עם הורי הילד והקלינאות תקשורת, בשביל שימשיכו את הטיפול בבית או במקום הלימודים, וככה הם יקדמו את הילד במטרות שלו, במטרות שהם עובדים עליהם בזמן הטיפול. דוגמה נוספת, שהם יכולים לשים בגן כל מיני לוחות או תרשימים שמזכירים לילד את המבנה של השיחה או סיפור, וככה בעצם לעזור לו ולהשתלב חברתית ולימודית. מעבר לזה, כדי לקדם את הילד, אז ישנה אפשרות של הדרכה וקשר עם ההורים והגננת, הכשרת הסביבה של הילד בגישות הטיפול החברתי מחשבתי התנהגותי יכולה למקד אותו בשיחות, בהדגמות, במשחק תפקידים, וזה יכול לתרום לו לבנות דרכים חדשות ויעילות לפתרון הבעיות. כמו כן, במסגרת הטיפול יש שימוש באמצעים מילוליים להבעת הרגשות, אפשר גם אמצעים מילוליים להבעת קונפליקטים, ארגון, רצף של שלבי התנהגות ודברים כאלה. בנוסף גם העלאת מודעות, בעצם באמצעות העלאת מודעות על ידי הצוות החינוכי, המצב יהיה פחות מסתורי והילדים יוכלו גם לקבל סיוע בשלב מוקדם יותר, ויתכן גם שהשתלבות החברתית שלהם תהיה קלה ונינוחה יותר. אז במסגרת העבודה בדקנו בעצם שני מחקרים על ילדים עם לקות DLD. המחקר הראשון עוסק בעצם בילד בן 5 שיש לו שפה דו-לשונית, עברית ואנגלית, הוא מאובחן עם הלקות DLD ויש לו קושי בשליפה לקסיקלית. המטרה של המחקר הייתה בניית לקסיקון הבעתי בעברית ומתן דגש על מילים חדשות ושימוש במצבי תקשורת טבעיים. הרציונל היה שיפור לקסיקלי, שליפה יעילה של מילים שיבטאו רעיונות ומחשבות, הפחתת תסכול של הילד, שיפור תפקוד חברתי וקידום אוריינות. המחקר בעצם התבצע במהלך 6 חודשים, וכלל מפגשים שבועיים עם קלינאית תקשורת וסטודנטית לחינוך מיוחד, במסלול של הגיל הרך. בעצם הפגישות נערכו בשילוב של תוכניות התערבות הוריות, ביחד עם הורי הילד, ככה במהלך 6 חודשים. תוצאות המחקר העידו על שיפור משמעותי, ביחס לתקופת הזמן בו נערכה הטיפול. נראה שהלקסיקון של הילד השתפר בצורה משמעותית. אז המאמר השני שמצאנו הוא עוסק בחוויות של צעירים שלוקים ב-DLD בבית הספר. המחקר התבצע מול 23 נערים בגילאי 13-19 בשוודיה, והמאמר בעצם בדק את התחושות והחוויות שלהם מבחינת שפה ותקשורת בבית הספר. אז הליך המחקר, הוא היה מבוסס על נתונים מתוך רעיון חצי מובנה שנערך עם המשתתפים. הרעיונות נערכו באמצעות הזום, בגלל שזה היה בתקופת הקורונה. התוצאות של המחקר בעצם מראות כי צעירים בעלי DLD יכולים להיות להם בעיות מתמשכות הקשורות לשפה ותקשורת בבית ספר, כולל מימדים חינוכיים, חברתיים ורגשיים. לכן ייתכן שיהיה להם צורך בשירותים לאורך שנות הלימודים כדי להבטיח שהתלמידים עם ה-DLD יקבלו תמיכה נאותה. אוקיי, אז כיצד המחקרים בעצם תרמו לידע שלנו על הלקות? אז הדבר הראשון זה שלזמן יש השפעה ותועלת רבה על השיפור של המיומנויות הלקסיקליות. ניתן לראות את זה במחקר הראשון, שתוך כדי הטיפול, שנמשך בעצם 6 חודשים, היה שיפור ממש רב של הלקסיקון של ילד בעל שפה דו-לשונית. הדבר השני זה שללקות יש השפעה על היבטים שונים, גם מבחינה חברתית, גם מבחינה רגשית, גם מבחינה תרבותית. ניתן לראות את זה במחקר השני, שהוא מציג את התחושות והרגשות שלהם לאור הקשיים שהלקות מעלה בקרבם. הדבר השלישי
שלאור שיפור המיומנויות וההכרה הסביבתית של הלקות, עלה הביטחון העצמי של הנחקרים בשני המחקרים.